הנה זה בא. כדור ראשון אצל הפועל חיפה. עם הכדור שלה, זהו אלכס המילטון. והאזורית הזאת עוברת לאישית באיזושהי סיטואציה, אבל איך שהוא חיפה מנצלת את הסיטואציה. הוא להביא לעוד שתיים, לא נכנס, אבל יש תיקון של בינגם. חוזר מיוון. הוא ב-2-0-6, אם שאלת על הכובע שלו. צריך שם בארי סלוניקי, מישהו שאתה מכיר טוב. הנה זה בא, ובקסטון. אבל אין לנו גם דן. חיפה בהרכב קצר, אז תלך, תוציא עבירות. גרום להגנה לעבוד יותר קשה, אתה זורק משלוש על שחקן. זה נכון, ואופה, טוב, שכל שוב את זה לא יכול לסיים בדאנק, לואיס, זה כבר, אבל אפשר עם עבירה לבנקסטון. עבירה שנייה לגור לביא. כאן המסירה, הנה גור לביא, ואכן השריקה לעבירה היא... לא נגע בו. אני גם מסכים איתך שהוא לא נגע. טיפה יותר, באר שבע הובילה. פרון דו ספרתי, אבל אז חיפה ביצעה מהפך גדול עם האיש הזה, עם גרשון. כן, גרשון פעם נוספת, והנה סל וגם עבירה. מרקוס שוחמן נכנס לשחק. זה הרכב קצת יותר נמוך. לפועל באר שבע, קולשו, פייד אווי. וופה! מצוינת לאיגור קולשו. יפה, אהבתי. רוזנבאום. מרקוס בינגם כמעט הצליחה לקחת הכדור באר שבע, תקר תקר קולע עוד שלושה. אם היינו חוזרים למה שאנחנו עד עכשיו בעצם שתי הקבוצות עם הפיידאווי יפהפה של קולשו. נראה שוב את הסל של דקארי טאקר, מסתובב, רואה לבד. שוחמן בינגם חלה. שאומר שמבחינתם אין שום, שום בכלל שאלה, הוא ממשיך לעונה הבאה. מהפועל חיפה. יפה, הנה בא הכדור. הופה! שלום! רגע, אנחנו בשתי שניות האחרונות. עמית גרשון נחזב ועוד ניסיון. לא מספיק טוב. 23-19 להפועל חיפה, ככה רבע הראשון. אחד הסוף, לשתיים, לא נכנס, יש תיקון, פעם אחת, בנקסטון מנסה שוב, הנה פרצקי לוקח את זה, וג'קינן גאנט, קולע, שלוש. קודם כל פה החדירה, בינגם הלך לעזור, אז לא היה מי שיקפוץ לריבאונד, ובאר שבע מצליחה לקחת את הריבאונד. שבע, שרפי, זה כדור, וואו! יפה מאוד, הנה המגיע. בנקסטון! נראה קודם כל את התרגיל. פיק אנד רול, גלגלות יפה מאוד של מגיע. שרפי. אז שרפי נכנס, וזריקה טובה. שרפי חולה. בצד השני, באר שבע שוב עשתה מהפך. הנה בא שוחמן, לא מצליח להשלים שלוש. מסירה, הוא נותן המילטון עם פאול. קבל את זה. והכל והכל, אבל הפורמט ידוע. תלוי בזרים. נכון. יופי של התקפה של חיפה. נזכיר שגם בענפים נוספים. נוספת, לא טוב, רוזנבאום לוקח, והנה שוב הפועל חיפה. המילטון מקפץ, ואיזה בלוק. סל הוא רוצה. וגב גודס רוצה סל, לנו יש הילוך חוזר, ופה... מספיק לוחצת בהגנה. שוויון 33, הנה גרשון נותן, ומרקס בינגם! וואו, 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 וואו. של בינגם לחוזיה, העונה שלו זה 13. בצד שוט, שוט נותן לצד השני, והנה עוד סל! שרפילד, פריצקי, שוב שרפילד, לוקח זריקה לשלוש, שם את זה! וואו, שרפילד, מאיפה? יש לו 12 נקודות הערב. חיפה לא קלה שלושה ברבע הזה, נכון? צודק. על 4-7 עם 0-9 ברבע הזה מהשלוש, ועדיין היא מתכתבת עם יתרון. אולי עכשיו, לשלוש, כל היה! שלושה ראשונה ברבע. איזה סל גדול. כאילו בהגנה של באר שבע, יש מיסמן שם, עוברים לבינגם בפנים. בינגם, אבל שניים עליו, עושה יפה לרוזנבאום. יפה בינגם.
מנצח, הוא לא ייקח שלושה, אבל גם עוד איבוד כדור, אתה יכול לרשום. מסירה גם של שוב פעם איבוד כדור, חבר'ה, אתם רוצים לעשות נקודות? כן. הקארי טאקר עושה נקודות. הקארי טאקר עם 10 נקודות. שוחמן מוסר ועוד שלשה של באר שבע. יותר נוחה לואיס, למי מכניס? זה שוחמן. 4, 3, 2 ו... לא טוב, הצליח? אוי, לא, אבל הכדור נגע בלוח. לא בלוח, אבל לא בטבעת. לא, לא בטבעת, סליחה. טבעת נגע? כן, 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 כן. אז הנה, עוד סיבוב ו... כן, שתי נקודות, איזה סל. הוא מדבר על המהלך הזה. תראה, תסתובב. זה... תחקר. לא לוקח זריקה, 9 שניות, עכשיו מקפץ, נותן כדור. רוזנבאום בסוף לא, עוד בלוק, נהדר. תסתכל. שמה חמישית כבר, של... של נקסטון? באר שבע? של באר שבע, כן. עשתה קודם היום חספלות. הפעם זה ג'קי נינגה. הוא בקושי קופץ. ממשיכים לעקוב. כן, 16 ריבאונדים יש לו. לבינגאם. והנה, עכשיו, נספור לו גם עוד 2 נקודות. אלה דקות של באר שבע יכולה אפילו לברוח בה, כי אתה רואה שלחיפה כבר התחיל להיגמר טיפה האוויר. אז הנה, וואו! מהלך ענק! איזה סל אדיר של בנקסטון! כמה הילוכים חוזרים למה שראינו ברבע האחרון, ברבע השלישי. 70-61. המילטון זורק בסוף לבד, לא מצליח לקלוע. בינגם! מימות וריבאונד וגם נקודות. רוברט קארטר מחזיק בשיא העונתי של 18. בינגם עכשיו עם... 18 עכשיו, כן, יפה. שסיים את דרכו ממש בימים אלה. כן. בנס ציונה. ציונה עם טפירו. טאקר. זורק, קולע. דקארי טאקר. 15 נקודות יש לו. חיפה צריכה לעבור לאזורית, אבל בלי לעבור לאישית אחרי מסירה אחת. לואיס. עושה מייק לואיס, עכשיו הכדור לגנט. היא צריכה להגיע שיהיה לה אנרגיות לסוף. ולא שם את זה, מי לוקח כדור חוזר. הופה, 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 הופה. רגע, לא שקו שם פאול. צמוד, צמוד. תסתכל. מה עושה עמית גרשון? עדיין אצלו, שעון ממשיך לרדת. מגיע הכדור הזה ו... בינגאם! ריבאונד! לא, לא. כן, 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 בינגאם ריבאונד! הנה הכדור של המילטון, מכניס כדור למי? גרשון? הנה בינגאם שילך פנימה, שיקח ריבאונד, עזוב את השטויות. הנה בינגאם יצא בפנים, גרשון קצת תקוע, או זריקה, ונכנס! 2 נקודות! מספר 22. יאללה. אפילו סביר איזה. לוקח זריקה, ויש לו עמית גרשון שלשה גדולה. עם 23, ג'סטין טילמן, ויש לנו 7 דקות לשבור את השיא, אקרמן, אז תחזיק לנו אצבעות. בואו נראה, הנה הכדור הזה לתוך הסל. בא הכדור הזה ל3, המילטון לא קולע, ועוד ריבאונד לבינגאם. אוהד, הקארי טאקר קולע. הבעיה של הפועל חיפה זה 7 מ-28 מהשלוש. לואיס. עם אחוז קצת יותר טוב, והם היו עושים את הבלתי יאמן מבחינתם ומובילים. הנה שוחמן זורק, לא קולע, פעם הכדור חוזר בידיים של המילטון, ושים לב לבינגאם שלא רק לוקח ריבאונדים. קודם כל, באר שבע הייתה צריכה לעבור לקצת קצת יותר מהר, הנה פה אחת, המילטון רץ יפה, ו... חיפה יפה מאוד. אגב, אנחנו מבינים שאפילו בצרפת ישחקו 3 שחקנים בקבוצה של יפתח זיו. סן קונטן. סן קונטן. ונכנס. שוויון. המילטון. לא עוד לוקח את הזריקה, עכשיו באה המסירה שלו ל3. גרשון, היתרון חיפאי. עמית גרשון.
קפל את זה. מסתכל, גם גנט, לבד, גם שרפי, לא עשו חילוף טוב. אבל נראה מה היא עושה עכשיו באר שבע, איך היא חוזרת. שרפיל, שוחמן, נותן כדור יפה מאוד, והנה ג'קינן גנט עם עד שתי נקודות. התקפה פה זזה, ראית תנועה של הכדור, תנועה של השחקנים. המילטון. מנסה להיכנס, ומי נכנס? לא, היינו צריכים שהוא יחטיא ויקח את הריבו. מרקוס בינגן. כמה נקודות יש לו? הוא עכשיו עם 19 נקודות. וואו. 9 אסיסטים כבר יש גם לאלכס המילטון. לואיס. וכמעט בורח מהידיים של ג'קין גן, שוחמן. 6 שניות. לוקח את הזריקה. שוליה, איזה סל גדול שלו של ג'קין גן. הוא חייפה פספסה שם בהגנה. יש שם הכדור שהם יכלו לקחת אותו. ג'קין גן עושה לנו דרמה. שוויון. הנה מגיע עכשיו לגם, זה לא טוב. מה אתה עושה, מילטון? מי שלוקח את זה, זה כמובן ג'קינן גן, מוסר קדימה, שוחמן לשתיים, שם את זה! חואקין, שוחמן! בתחילת הרבע השלישי נצמד אליו, ובוא נראה אם אחרים מסוגלים לייצר. הלו רוזנבאום! בהחלט. וואו, איזו שלשה גדולה. עמית גרשון, 83-82. בינגם בא לעזור. אמית גרשון מוציא, ואם גם לא לוקח את הזריקה, טקרי טקר כן, וקולע עוד שלשה אדירה לפועל חיפה! שמע, רבע מטורף של הפועל חיפה. 25-12, כשהיא משחקת עם חמישה שחקנים. חיפה אין עבירות לתת. אין עבירות. שרפילד נכנס, שרפילד מול כולם, מצליח לזרוק, בנקסטון לוקח, ושם שתי נקודות חשובות. וגם עבירה, וגם עבירה. שרפילד נכנס, מוריד לו כדור גדול. המילטון הלך לעזור. פה, פאול, פאול של המילטון. שוב אצל אלכס המילטון. תראה מי זורק, ביגאפ, יואו, יואו. לא נכון, לא נכון. לא האיש שחשבתם שילך לקלוע. אבל הנה, זורק. שלשה גדולה! עוד זריקה של גור לוי, גם זה בפנים, 4 נקודות פער, צריכה למהר באר שבע, מקבל את זה לואיס, ועולה לזריקה, ולא מצליח לקלוע! בינגאפ! יש לנו את בינגאפ שרק משווה את השיא! בינגאפ עושה 26 ריבאונדים, הפועל חיפה מנצחת, 93-89!